תמיד מגיע ללקוחות שלנו להתפנק ולהדביח, ובגלל זה תתן לכם החבילה הזו, שהיא כוללת מיטה, שידה, פלוס מזרון למיטה, פלוס מצעים, מושטח החתלה, אמבטיה וכל מה שאתם רואים פה, השמפויים וכל המוצצים והבקבוקים, בכמה? ב-3,999 בלבד, ואל תשכחו גם שהמיטה הופכת למיטת מאבק, עשויה מעץ מלא, פלוס שהשידה גם, 1.20 מטר, והיא הכי מושלמת מבחינת עיצוב. תגיעו ל-My Baby, אנחנו מחכים לכם.